לחיות טוב, חזרנו, ועכשיו אנחנו רוצים לדבר על, אין מילה אחרת לומר את זה, על ציצים. כי מה לעשות, ההיריון והנקה עושים בהם שמות, אז אם חשבת ללכת על הרמת חזה, זה מה שאת צריכה לדעת. אנחנו אומרים בוקר טוב לדוקטור רון עזריה, מומחה לכירורגיה פלסטית ואסתטית, בוקר טוב. בוקר, היי. כן, אה? ההריונות והלידות והנקות? עושים הרבה שינויים בחזה, וזה שינויים שאנחנו רואים כמעט אצל כל אישה. בצורה זו או אחרת, אגב, לא כולם באמת החזה משתנה אצלם. עכשיו, זה דבר שמאוד חשוב לדעת, ואנשים לא כל כך יודעים. אתה יודע, שואלים אותי, למשל, בחורות צעירות שעושות הגדלה, תגיד, יש סיכוי שהוא ייפול? תגיד, יש סיכוי שההיריון ישנה את השד? אז התשובה היא כן, כיוון שככל שהשד הוא יותר גדול, הוא יותר כבד, מן הסתם הוא גם ייפול הרבה יותר. כן, יש משהו נחמד, זה שכוח המשיכה עדיין עובד, בדיוק, עדיין אנחנו עדיין לא גרים בירח, ואם היינו, אז אולי זה לעד היה נשאר למעלה. עכשיו, מה שגם חשוב לדעת, שבשד יש שני מרכיבים. אחד זה השומן הרגיל שיש בכלל בגוף, והשני זה בלוטת שד, בלוטת שמפרישה חלב. עכשיו, הבלוטות האלה, או היחס בין השומן לבין הבלוטות, משתנה מאישה לאישה. יש כאלה שיש להם יותר, יש כאלה שיש להם פחות. ולכן גם נשים שנכנסו להיריון, השד שלהם משתנה לפי אופי השד, לפי היחסיות בין רקמת הבלוטה. הוא גם משתנה בהתאם להאם האישה הניקה או לא. בדיוק. ככל שאתה מניק יותר, ובכלל, תהליך ההנקה, תחשוב, השד מתמלא ומתרוקן, מתמלא ומתרוקן במהלך היממה אולי כמה פעמים. כל הדברים האלה בעצם גורמים להתרופפות ולהידלדלות של הרקמה עצמה, והשד מתחיל להיות רפוס יותר, נפול יותר, ריק יותר. מה, זה האור שנמתח? האור גם נמתח בגלל שהתוכן הפנימי שלו עולה וגודל. ואז אנחנו גם מתחילים לראות סימני מתיחה. עכשיו, מרוב שהוא נמתח, הוא יכול גם להתרוקן וליפול. ואז הפתמה היא יותר נמוכה ויותר קטנה. עכשיו, זה מאוד מאוד חשוב לדעת בעצם מה המנגנון שגרם לאותה הופעה. זאת אומרת, לא תמיד אנחנו יכולים לבוא ולהגיד, דוקטור, תשמע, אני אחרי הנקות ואחרי לידות ואני חייב את הרמה. זה לא תמיד נכון, כיוון שיש מקרים שבהם הרמה היא לא ממש צריכה, היא צריכה יותר מילוי. וברגע שאתה ממלא, אתה גם גורם לשד לראות יותר מלא, יותר עומד, יותר זקוף. מצד שני, אתה לא יכול לבוא ולהגיד, אוקיי, אני רוצה הגדלה, ובעצם השד הוא די נפול ודי ריק. זאת אומרת, אני אמצא אותו מלא, אבל פה למטה. אוקיי? אז וזה... לפעמים צריך הרמה, לפעמים הגדלה ולפעמים שילוב. ולפעמים שילוב של שניהם. ואם זה מישהי שעברה שני הריונות ושתי לידות, אבל היא מתכננת מתישהו אולי עוד איזה ילד, אז היא יכולה לעשות הרמה? אוקיי, ומה אנחנו עושים עם בחורות צעירות, למשל, שירדו במשקל, והחזה שלהם מתרוקן גם כן, בגלל שהם ירדו במשקל והם עוד לפני לידות והריונות, והאם אני צריכה לעשות או לא כדאי לי לעשות, כדאי לי לחכות, לא כדאי לי לחכות, זה שווה. אז כלכלית זה לא שווה, כן. אני כבר אומר. כי תצטרך תיקון נוסף. אנחנו יודעים שבדיוק, מאוד יכול להיות... מצד שני, היא לא צריכה לחיות עכשיו 15 שנים עם החזה שהיא לא מרוצה ממנו, ודווקא בשנים הכי יפות שלה, שהיא מבלה הכי הרבה בבריכה ובים עם הילדים, אז כן, אז תעשי ניתוח היום, ועוד 15 שנים שתגמרי את פרק הילדה בחייך, תעשי שוב. בדיוק, והדבר הכי חשוב... מבלה, כן, מבלה. הלכת עם ילדים לבריכה, מה, צריכה ללכת עם בגד ים שלם? אני חושבת שישלם יותר סקס. אני חושבת שישלם מאוד יפה, אבל לא כולנו אוהבות. תלוי מה אוהב מי. עכשיו, מה שחשוב גם, לדעת שלא תמיד הרמה, למשל, שאנחנו אומרים שזה צלקות על פני השד, זה לא תמיד ככה. זאת אומרת, זה לא תמיד צלקות כה מכוערות וכה בעייתיות, שאת לא תוכלי אפילו להיחשף ליד בחור. זה ממש לא נכון, כי לא תמיד אתה נדרש לכל הצלקות, וגם הצלקות מתחות לפעמים בצורה כזאת שאתה באמת קשה לראות אותם. איפה הצלקת נמצאת בהרמה? תלוי איזה הרמה. אנחנו בדרך כלל עושים הרמות שהצלקת רק מסביב להתרה. והגבול בין האור לבין ההתרה הוא כל כך מטושטש, הוא כל כך לא נראה, שבאמת זה דבר שבאופן טבעי קשה למצוא אותו אפילו. כמו בדוגמה הזאת שרואים, אנחנו רואים אישה שבאה אחרי כמה לידות, השד הוא מרוקן והוא די נפול. אמרו לנו, בואו נעשה הרמה, אמרנו לא, בואו נעשה רק הגדלה ונרים את השד תוך כדי. וזה בדיוק מה שעשינו, זאת אומרת, פה יש רק הגדלה, אנחנו לא נדרשים בכלל לצלקות מסביב, וצלקות חודרות, וצלקת עוגן וכל מיני כאלה. מה שנקרא סוכריה על מקל, נכון? סוכריה על מקל, זה הטרנד היותר חדש, זה פשוט חוסך לנו את הצלקת שנמצאת ועכשיו בה. ועכשיו אתה אומר שאפשר לעשות הרמה גם בלי אותו פס של סוכריה על מקל, אלא רק סביב ההתרה. בדיוק, עכשיו, okay. עוד דבר אחד, תמיד הרמה הולכת עם הקטנה. גם את זה צריך לדעת, זאת אומרת, ככל שאתה מצמצם ודוחס ולוחץ, אז השד גם קטן.
זה דבר שצריך לקחת אותו בחשבון. זאת אומרת, כל הרמה גם תקטין את גודל השדים, במידה אחת או אפילו יותר. תגניב. ומפה נשאר רק לייצר את הצורה הטבעית יותר. דוקטור נזריה, תודה רבה לך. רק שאלה קטנה קטנה שתהיה קצת שאלה. אפשר להעניק אחרי הרמה? אני חושב ש-60% מהאנשים יניקו אחרי הרמה. היום כן, כי אנחנו שומרים כמה שיותר על הבלוטה. אוקיי. בלוטת החלב. כן. חשוב. תודה רבה.